אפילו אחותי יעל לא יודעת שאני ניגשתי לאודישן בכוכב נולד, אבל נכשלתי, הודחתי, ותכף תבינו למה. אוי, אני רואה משהו פה. איפה חיים? הנה חיים קרב, קרב ישר אליי. הוא מניף ידו, תעשה משהו, הוא מניף ידו, כמה חמוד הוא חברי, כל החברים מנה מפנים ראשם, רק חיים כצועק. עדנה, זה אני. כל החברים, כן, כל החברים מחבבים אותי כל העת, רק חיים כשלי, רק חיים כשלי אוהב אותי באמת. אני לא מכשיל אותה, היא עוברת אצלי.